שלום ליריס שביט, אנליסטית שלום, שלום. העיצוב האנושי לעסקים. מה שלומך? בסדר, שלומית, אני ממש שמחה להיות כאן. את יודעת, כל הזדמנות שיש לי לדבר על העיצוב האנושי, אני מתגייסת. וגם אני שמחה מאוד לדבר על העיצוב האנושי, שללא ספק שינה את החיים שלי, אבל אנחנו פה בעצם לשאול על איך הוא שינה את החיים שלך, עיצוב האנושי. אוקיי, אולי לפני כן אני אגיד בכלל כמה מילים על מה זה העיצוב האנושי, כי אני חושבת שלהבין מה זה העיצוב האנושי מאפשר לנו אחר כך להבין למה הוא כל כך דרמטית משנה את החיים של האנשים. אז ממש בקצרה אני אגיד שבעצם... הייתי אולי, איריס, לפני כן כן. שואלת אותך, למה קראו לזה עיצוב אנושי? כי אה, כשאנחנו אומרות את זה, כי אנחנו מכירות עיצוב אנושי, ואנשים חושבים שזה קשור לעיצוב, לדיזיין, לרהיטים, לבית, לפנג שואי, אז אולי רק להגיד למה עיצוב אנושי קודם. אה, זו שאלה מעניינת של חוקרת כמוך, שאני בתור 2-4 לא התעסקתי איתה אף פעם, אבל אני אגיד שבגדול ה-Human Design מדבר על זה שלכל אחד מאיתנו יש מערכת הפעלה שונה. אנחנו מעוצבים ברמה האנרגטית וגם הפרקטית, כי אחרת היינו כולנו נראים כמו שכפולים אחד של השני, אנחנו מעוצבים שונה אחד מהשני. וברגע שאנחנו מבינים את מערכת ההפעלה שלנו, איך אנחנו מעוצבים, מה מייחד אותנו, מה מבדיל אותי ממך למשל, ואנחנו מממשים את היכולות האלה ואנחנו משתמשים בעיצוב הייחודי שלנו, אנחנו יכולים בעצם להגשים הרבה מעבר למה שבדרך כלל אנחנו חושבים שאנחנו יכולים להגשים בחיים שלנו. אז העיצוב האנושי, Human Design, מזכיר לנו שכל אחד ואחת מאיתנו הוא יצירה חד פעמית. זה כמו שאני מסתכלת עלייך, ואני יכולה להגיד שאת יצירה חד פעמית, שלומית, כמו ציור של פיקאסו שהוא יצירה חד פעמית, אוקיי? אין שכפול. ולכן ה-Human Design עוסק בעצם ביכולת שלנו להבין את היצירה החד פעמית שהיא אנחנו. אז אם אני מבינה נכון, העיצוב מאפשר לי לראות אולי דברים נסתרים אצלי, שאני לא בהכרח מודעת לקיומם, אבל הם קיימים אצלי, כן, בפוטנציאל שלי. כן. זה הרבה מעבר לפוטנציאל. אולי אני אסביר רגע מה זה עיצוב האנושי, אני אחזור לשאלה שאיתה פתח, כי אז אנחנו נוכל לחבר את זה למושג הזה, לערך הזה של פוטנציאלים, כי את יודעת, הרבה פעמים המילה פוטנציאל יש לה השלכות לא כל כך נעימות. כאילו אנחנו יכולים להסתכל על מישהו ולהגיד, חבל, יש לו כל כך הרבה פוטנציאל לא ממומש, כל מיני דברים מהסוג הזה שיוצרים אפילו איזושהי תחושת קיבוץ. אז אני רוצה לחבר את המילה פוטנציאל לעיצוב האנושי דרך ההבנה של מה זה בכלל הידע הזה. כי הידע הזה הוא בעצם מערכת אינטגרטיבית שמחברת 4 מסורות שכל אחת מהן היא עולם ומלואו. העיצוב האנושי הוא כמו לעשות מטה-אנליזה של מידעים. עכשיו את דוקטור לביולוגיה, יש לך מה שנקרא המון ידע בעולם של הגנטיקה, זו ההתמחות שלך, ואת גם בעולמות הרוח, ואת יודעת, אני אספר שפעם עשינו איזושהי שיחה מאוד מאוד עמוקה, ואמרתי לך, אוקיי, שלומית, בתור דוקטור לביולוגיה, בתור זאת שחוקרת איך נוצר האדם, כל החיבורים האלה וה-DNA והקשרים, את יכולה להסביר לי איך זה קורה? ואז את אמרת לי, לא באמת. אז אמרתי לך, אז מה זה אומר? יש אלוהים? אז את אומרת לי, כן, כנראה שיש משהו שאנחנו עוד לא יודעים לענות עליו. כן, עכשיו אני מזכירה את הציטוט שלנו של אנשי המדע אומר, there is God in the details. זאת אומרת, God in יש the דברים details. של כל כך מופלאים שקשה לנו עדיין להסביר נכון. אותם, אבל זה באמת מופלא ברמות. אז זהו, אז אני רוצה לחבר את העיצוב האנושי למדע בצורה הזאת, ולמה אני אומרת מטה-אנליזה? כי יש הרבה מאוד תורות ומסורות שבפן המדעי נחשבות די איזוטריות. אסטרולוגיה, איצ'ינג, קבלה, העולם של האנרגיות והצ'קרות, אלה מידעים שאם את לוקחת איזשהו מה שנקרא מדען שמאוד מאוד מחזיק מעצמו רק בפן מה שנקרא רציונלי,
תהיה לו בעיה מאוד גדולה להתחיל לחבר את המידעים האיזוטריים האלה לעולם של המדע הרציונלי. אבל בא העיצוב האנושי ועושה משהו ששום ידע אחר לא עשה. הוא בעצם מראה לנו איך כשאנחנו מחברים הרבה מאוד תורות שהן מאוד מאוד עמוקות ומורכבות ונחקרו אלפי שנים, קבלה נחקרת אלפי שנים, אסטרולוגיה 4,000 שנה, איצ'יק 5,000 שנה, כל המידעים האלה ביחד בעצם מאפשרים לנו לעשות מטה-אנליזה ולהגיע לתוצאות שהן גם מבחינת הרוחב שלהן תופסות הרבה מאוד אינפורמציה, וגם מבחינת העומק שלהן הן סופר מדויקות. כשאת מצליבה מידע על גבי מידע על גבי מידע על גבי מידע, את מגיעה לרמת פיקסלים, ולכן